למה אתה על הכיסא שלי? עושה לי לך מקלות. לאט אתה יביא לפה רובה, תראה לי מהכיסא, לא, אני אפחד ממך. יאללה, בוא תביא את הרובה. וואט דה פאק, למה יש לך רובה? תביא יש רובה, לא רוצה לראות. מה זה, התקשר משטרה, תוריד את האקדח, אין לי סיכוי, תרד מהכיסא הזה ואז אני אוריד. לא, אני בחיים לא ארד מהכיסא הזה. תחלק, תזוז מהכיסא הזה שאני רואה בך. למה אתה רוצה כל כך את הכיסא הזה? זה כי הוא עושה לי ואני... יש פה נקודה טובה בסבס. מכולם כאילו, אני רוצה... הכיסא הזה מבודד, למה אתה כל כך יותר עושה אותו? אני רוצה אותו, אוקיי? היי, טוב, אדם, לך בימלא, איזה אקדח. סעשה איזה אקדח סעשה, תן לי להראות לך. אוקיי, תראה לי. what the fuck, אני אתקשר למשטרה. למה יש לך את זה, אחי? המשטרה, איך הגלפת את זה לכאן בכלל? למשטרה תפסה, אז טיפסתי דרך הגדר. למה זה תפסתי איך הגדר? יאו, למה זה? איזה... אחד חלק מטומטם, תן לי איזה כבר. למה יש לך רובה? אבל תגיד לי. לי בשמות יסיע. מה זה? אתה בא ברד נפל שם, הולך לבדוק איזה אדום. טוב, אתה תתפוס לי את הכיסא, נגמר בכיסא הזה. שלום חבר'ה, מה אתם אוהבים? התחיל אתה מטומטם, אז לא מסכים להביא את הכיסא. למה אתה כל כך עושה את הכיסא הזה? תיקח כיסא אחר, לא רוצה. תשב בכיסא אחר, לא רוצה. אז אין לי איך לעזור לכם. טוב, יש פתרון אחד מהאדום. להפעיל פצצה גרעינית. רגע אחד, מה? לא. לא. בום! בום!